שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום רביעי השני למרץ 2016. אז ככה, יש לנו בעצם היום כמה השפעות מנוגדות בשמיים שכולם ישחקו תפקיד ויש להם תמה מרכזית אחת. אנחנו מתחילים את היום עם ירח בקשת צמוד לשבתאי. הצמידות הזאת לשבתאי יכולה לדבר על קצת חוסר ביטחון עצמי, על חוסר ערך עצמי, על התמודדות עם הנושאים האלה, הרגשה כללית שיש חוסר חמימות באווירה מסביבנו. גם אנחנו יכולים להיות יותר קרירים בזמן הזה ויותר נוקשים, ואנחנו צריכים לשים לזה לב. בעיקרון, התמה הזאת מדברת על ההרגשה שאנחנו רוצים ליהנות, אנחנו תכף נמשיך ונדבר על זה, רוצים לקבל סיפוק ותמיכה ולא ממש מקבלים אותם. יש פה התמודדות בעצם עם העצמאי, והתמודדות עם הנוקשות והקרירות שמגיעה מהסביבה, והצורך לעשות את הדברים בעצמנו, למצוא את הדברים בעצמנו. יש משולש לאורנוס בשעה 10 בבוקר, משושה לוונוס, כל זה מדבר על הצורך באמת למצוא סיפוק וליהנות ולהיות עצמנו בתוך מערכות יחסים ואנשים מסביבנו, ואני לא מדבר רק על מערכות יחסים אישיות, רומנטיות, אלא מערכות יחסים באופן כללי בחיים שלנו. אבל אז המרובה ליופיטר בצהריים בא ומזכיר לנו שאנחנו חייבים להיות ענבים, חייבים לשים לב לא להיות יותר מדי רהבתניים או שחצנים, ומרובה לחירון אחר הצהריים שנותן לנו באמת לגעת בנקודות הכואבות שיש לנו. והירח מרובה לצירים לאחר מכן עד הלילה. בעיקרון בשמיים, ונוס בדלי, במשושה לאורנוס, ב-150 ליופיטר, וזה יכולה להיות השפעה שמלווה אותנו לאורך הימים האלה, שבאמת מספרת לנו איך צריך להתנהג, איך צריך להתנהג בימים האלה. ואיך שצריך להתנהג זה למצוא דרכים חדשות, לקבל סיפוק בתוך מערכות היחסים שלנו, צורך בחידוש בתוך מערכות היחסים שלנו, ובאמת ללמוד לעשות את מה שמספק אותנו בעצמנו קודם כל, וגם בדרך הגישה כלפי אחרים. תזכרו שיופיטר עדיין 150 לאורנוס, זמן שאנחנו צריכים לשמור על משמעת עצמית, לא למרוד סתם ולא לזלזל בנמצא ובמוצא. תודה שהקשבתם, שיהיה לכולנו יום חיובי ואנחנו נתראה מחר. להתראות.